פיג'מה של אלופים, כתבה ריקי זקן. נלבש פיג'מה נעימה עם חייכנים בכל פינה. עם פיג'מה כזו על בטוח, נעוף בחלום על גבי הרוח. והרוח תתגלגל מצחוק כשהיא תראה את חייכני הפיג'מה מרחוק. עם פיג'מה כזו לבטח, כל חלום רע אפשר לנצח. עם פיג'מה כמו זו מלאה חיוכים, כל החלומות הרעים מיד בורחים. אפילו אם פתאום ייכנס לחלומי ענק, גם הוא יראה את הפיג'מה ויצחק. מין פיג'מה כזו נעימה, עם חייכנים בכל פינה. פיג'מה כזו של אלופים, רק עם פיג'מה כזו עפים. לילה טוב. Hi.